הרווק. הוא מעריך שאם אני אתפוס את הטלפון שלך עכשיו, יש לך רשימה של אופציות. אצלי זה אמא אחד, אמא שתיים, אמא בית. אני לא מבין, אבל אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זה כמו שיש ספורטאי חובבן ויש את המקצוענים. רווקים הם חובבנים, באהבה. בנישואים, כמוך, או בזוגיות, או שאתם לא קוראים לחר הזה. זה מקצוענים. האנשים לטווח ארוך. זה אנשים שאחרי הקריירה שלהם גם נשארים בתפקידים בכירים בפיפה. לא מבין אותך. באיזה סטטוס אתה עכשיו? כאילו, מה בעצם אתה מצפה כשיקרה? באמת אני שואל, אני לא מבין. שיהיה לי יציבות בחיים. מה זה אומר? אבל אני לא מבין. פרנסה קבועה. כן. בשילוב עם אומנות. כן. השקט הנפשי שאתה מקבל מזה, אז לדעתי אני יכול להכיל אישה בחיי. בברכתה של טלי כמובן. מה זאת אומרת ברכתה של טלי? אני הייתי רוצה שטלי תכיר מישהו ואני אכיר מישהי, ונהיה one big happy family. כאילו הבת זוג הבאה שלך היא צריכה להיות גם כמובן אחרי שאתה מתבסס, ואז אני מכיר מישהי, תראה כמה מכשלות, ואז גם טלי האקסית צריכה לאשר. הגיע הזמן להבין שזאת טלי, והנה אני עכשיו פותח עוד דלת ומכניס עוד מישהי ראויה, מישהי שנכונה לך, כי אתה לא יכול להכין את עצמך לאישה שתבוא, זה קורה פשוט. תהיה פתוח.